שיר במבלוטים. אוי, לא עשיתי קקי, מדמם לי התחת, אתה תביא לי נייר. סחבק גריינדינג. הדר רוזנה, מאי אשל, עמית קראוס, עמית נוחל. עדי גוטמן ואיתי ג'ינו. קצת לקראת סוף מבואר, יש בומבלוטם. ישנים בשבט, אני וכל הצוות. שמיניסטיות תפסו את הספה, וזה הרג אותי. הרצפה זוהמת, כולה בגיא מתלהמת. לא עשיתי קקי, כבר 6 ימים. השירותים דוחים והמצב רק מסלים. כולם קמים ב8 לבית ספר מאחים. המשב סבי קפה, הבבונים פה נוחים. בולבולוטם, ישראלי, כל יום הרצאה או אטרקציה חינוכית. מרגרית לומדת מהבוקר במשרד. תנצו את הזמן, תכף גיא מכם נפרד. יושך בגם מ2 עד 4. מסכנים כל השכנים, חוף השנה בעננים. שחב"ד לא מכתיבים את ההיסטוריה. אני חייב סיגריה, ברביעי אטרקציה. אוי, כל צהריים חדרי למידה, לומדים לבגרויות ולתיאוריה. בלילה חדרים בנים בנות, סתם כולם ישנים כפיות. בולבולוטם, לא תהיה כיף ממש, למרות שלשתי בגרויות אני ניגש. אולוס בבקשה להביא מחסום לאף, מי שנוכח חזק אל תל הביתה אף. בולבולוטם, 25 כל השבוע בשבט, הולך להיות שישנים 3 שעות, חוגים עם החברים, מכינים טיפים עם מזגנים. מרגרט לא עשתה בדיקה, וקורל נתנה בצ'יקה חמות כמו באפריקה. המזגנים צריכים להיות בפח. איזה תנאי מגורים כמו ארמון, שם לא באמת מחרטטים בביטחון. בומבלוטם עם תקציב בזבזנים, חיים כל השבוע בבית השני. שחב"ד איזה חוויות הולכתיות, מרימים פה משפט ברמות בינלאומיות. לא נורא, נכשלים יהיו עוד הזדמנויות. בומבלוטם מביאים מזרונים, בומבלוטם וחולקים עם חברים. מצחצחים שיניים, אז חבר רוצים סמוך, שכנפה לי הנייר. אוי אברום. בסוף מגיעה יש מלא עכברים, ובחוץ פיטבול. חזירים בשוקת, מנדל בוחר וסתם תינוקת. סוף סוף השכב"ג התגבש, אני מתרגש. מהרוחות הנוסובע, אני שונאת כמו כתבה. איזה תנאי מגורים כמו ארמון, שם לא באמת מחרטטים בביטחון. בומבלוטם עם תקציב בזבזנים, חיים כל השבוע בבית השני. שחב"ג לוטם, בבומבלוטם. אוי, יש לי חורים. תביאו לי נייר עכשיו. כן, זה היה מזעזע. היה ממש טוב.